האומנית אור תסמה אברהם, שסיימה את לימודי האומנות במכללת מוסררה, מצלמת סצנות שהן מעין חזרה ביקורתית לעבר שלה כמהגרת שהיא בת הדור 1.5 שאותו הגדרנו בתחילת השיעור. הצילומים שלה מתאפיינים בחשיבה מאוחרת על תקופת ההתבגרות שעברה עליה כשהיא הגיעה לארץ חדשה ולא מוכרת. זאת התקופה שבה היא נדרשה ללמוד כיצד להיות לנערה ואישה צעירה. בזמן הזה, שבו היא הייתה צריכה להתבגר, כלומר לגבש את הזהות המגדרית המשתנה שלה כשהיא נהפכת מילדה לאישה, היא גם נדרשה לגבש זהות לאומית חדשה, מאתיופית לישראלית. וכמובן היא גם הייתה צריכה במקביל לברר לעצמה ולהבין את המשמעות וההבדלים שבין להיות יהודייה באתיופיה ובין להיות יהודייה במדינת ישראל. בצילום הזה, האומנית צילמה את עצמה יושבת על כיסא שניצב בחלל כהה וריק. הפנים שלה מופנות ישירות למצלמה, הידיים צמודות לצידי הגוף. היא לובשת גופייה לבנה ופשוטה, תחתונים לבנים גדולים, והיא יחפה. הבחירה של תסמה אברהם ללבוש בגדים תחתונים כאלה מהדהדת את הדימוי הוויזואלי ישראלי מאוד של אתוס החלוצים והחלוצות. ויש גם זיכרון חזותי של ילדי קיבוצים, בנים ובנות ללא הבחנה מגדרית שמבלים במדשאות הקיבוץ כשהם לבושים בתחתונים וגופיות. כלומר, הבחירה של תסמה אברהם ללבוש גופייה ותחתונים שלמעשה הוצבו עבור גברים מאפשרת לה להציג בפנינו זהות מגדרית נזילה. אף על פי שהיא אישה במגדר שלה, היא לא מונעת מעצמה את האפשרות ללבוש גם בגדים שמזוהים כמיועדים לגברים. ליצירה הזאת יש שני היבטים. ההיבט הראשון הוא מגדרי, והוא מציע לנו להשתחרר מקבעונות לגבי מה שמתאים, מה שנכון, למגדרים של אישה וגבר. ההיבט השני שמקופל ביצירה הוא דתי-לאומי. הסצנה שבנתה תסמה אברהם מבקרת את התפיסות האוטופיות של שוויון מגדרי שהאתוס הציוני והחילוני לכאורה ביקש להנחיל, זאת מכיוון שהשוויון המגדרי לא הצליח לעמוד במבחן המציאות בישראל של העת המודרנית. חוקרות פמיניסטיות כמו חנה הרצוג, מרגלית שילה, הנריית דן-כלב, חנה ספרן ורבות אחרות הוכיחו שהרטוריקה של הציונות, שלפיה נשים וגברים הם לגמרי שווים בארץ ישראל ובמדינת ישראל, לא עמדה במבחן המציאות. ולמעשה הרטוריקה הזאת דווקא הזינה את מיתוס השוויון הידוע. תסמה אברהם מגיבה להיסטוריה המגדרית המוטה והלא שוויונית הזו, וממשיכה את הנרטיב הציוני כשהיא מוסיפה לו כעת גם מימד אתני של אישה יוצאת אתיופיה שחיה בישראל. היא כמובן מאמצת בשמחה ובאהבה את הזהות שלה כיהודייה וכישראלית, אבל מוחה על כך שהציונות לא רואה בה, אישה יוצאת אתיופיה, חלק אינטגרלי ממנה. לכן, ביצירה שלה, היא כמו מנחסת לעצמה את האתוס הקיבוצי, הציוני, היהודי, הגברי, הלבן. היא כמו שותלת את עצמה בכוח בתוך ההקשר הציוני. היא לוקחת את הקודים החזותיים של הציונות ומערבבת אותם עם דמותה שלה, עם הנרטיב האישי שלה. הציונות, אפשר לטעון, היא הדת היהודית החדשה. היא דת חילונית, אך גם אתנית מאוד, שלא שוכחת את האופי היהודי שלה ואת ההיסטוריה היהודית שלה, שבאמצעותה היא מתבדלת מכל שאר הדתות האחרות ומתעלה עליהן. מדינת ישראל, כפי שציינו ביחידות הקודמות, היא מדינה אתנו-לאומית שנוצרה מתוך צורך להקים בית לעם היהודי, והיא מתחזקת הטיות מובנות שמשרתות בעיקר את אזרחיה היהודים. על פי היצירה של תסמה אברהם, לפנינו מוצגים לא רק נושא מגדרי של אישה יהודייה בתוך נרטיב גברי מאוד במהותו, אלא גם מתייחסת לצבע עור. אישה שחורה יהודייה שנטועה באופן עמוק בתוך ההקשר הציוני הלבן. כפי שאנחנו רואות ורואים, צבע העור שלה שונה מאוד מצבע העור של מרבית היהודים והיהודיות בעולם. יהודים שמקורם באירופה או בארצות ערב וצפון אפריקה. לציונות, מתברר, קשה לקבל יהודייה שחורה, וגם הרבנות האורתודוקסית מתקשה מאוד עם הנושא. כמו שלמדנו ביחידה הקודמת, הרבנות האורתודוקסית לא מיהרה לקבל את הנשים יוצאות אתיופיה לחיק הקהילה היהודית בישראל,
וגם היום היא מערימה קשיים רבים בפניהן. הייצוג שבראה תסמה אברהם ביצירה שלה נותן פרשנות חדשה לציונות. היא מציגה את הציונות באור ביקורתי, כדת חילונית חדשה של היהודים בעת החדשה במדינת ישראל, שחלו בה פגמים, ושכעת יש להצביע על הפגמים האלה ולתקן עוולות סקסיסטיות וגזעניות שהשתרשו בה. באופן בניית הסצנה, תסמה אברהם מציגה את עצמה כדמות היברידית, משולבת, כדמות של יהודייה חדשה שהיא לא מוכרת ולא מקובלת בהיסטוריה היהודית. היא גם אישה, גם שחורה וגם יהודייה כשרה, והיא גאה ובטוחה בזהות הזו שלה. היא מנחסת את הדימויים החזותיים המקובלים, היא מפקיעה את הבלעדיות של הנרטיב האירופי, הציוני, היהודי, הלבן, וכאילו מכריזה, גם אני חלק מהרקמה הציונית. הנה, ראו, יש גם יהודיות אפריקאיות, כי לקהילת ביתא ישראל יש היסטוריה יהודית עתיקת יומין ומפוארת, ובנות הקהילה הן חלק חשוב מההיסטוריה הזו.